קו תחתון. בטח בהרבה מאוד מקרים אתם מתפלאים, מה יש כבר לעוד פעם אני צריך לראות קו תחתון? או שאתה שם או שאתה לא שם. צודקים, כמעט נכון. אז קודם כל היום בגרסת 2007, באמת כפתור הקו תחתון כאן, Ctrl U, Ctrl Underline, זה הכפתור. אבל לפני שנתחיל, אני רוצה לתת לכם כבר עוד שני קיצורי מקשים. אחד זה קו כפול, דאבל, Ctrl Shift ועוד D, דאבל. אז בואו נראה כאן. Ctrl Shift Double, זה למעשה הקו הזה כאן צורה שכזאת. או Ctrl Shift W. רואים? W זה אות אחת, קו אחד לכל מילה במילה. אוקיי? זה צורה כזאת. וכמו שהתחלתי לראות, כאן ליד ה-U יש פתאום משולש, זה לא היה בגרסה הקודמת, וקיבלנו כאן סדרה של קווים סטנדרטיים. אז אם אתם רוצים לבריאות, אם אתם רוצים קצת יותר קווים תחתונים נוספים, וכאן יש לכם סגנון קו תחתון, רואים כאן? תראו כמה סוגים שונים של קו תחתון יש, כולל המילים בלבד, מה שאמרנו, Ctrl, Shift ו-W, ובחרנו לנו איזה קו, נניח קו שכזה. איזה צבע היית רוצה לצאת לקו תחתון? יש לכם גם פה, על פי ערכת צבעים שלנו, או יש לכם פה, כאן למטה, איפה היינו? קו תחתון כאן. צבע קו תחתון. גם מפה אתם יכולים לקבל את כל הצבעים של הקו התחתון, כמובן צבעים נוספים כמו שהכרנו מקודם. אז הנה נעשה כזה קו תחתון כזה, מין חום כזה, בהחלט אופציה נחמדה.